Requesting recon on my position. UAV entering the AO. Opa, με αλένω το. Το πίνα έναν ατόμ. Αχ, έκαναν οι ανημιάτονες. Επα, ε, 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 ε. Κυβέρνουμε νύχτα. Μάτια άρμο. Μετ. Το βέαλ. Shoot it down. Αβάλ, αβάλ, αξιολί. Σταμέν. Σταμέν. Αγάπη. Μα θα ωραία. Σιάρτη, יש עוד אחד. וואו. אין לי כדורים כבר לסנייפר. אין לי כדורים לסנייפר, אני חייב ללכת אליה. איפה האחרון? לא יודע, נראה לי שהאחרון זה היה... איפה, מאחורינו. יורים עליו? יאללה, אתה לבד. אתה לבד ויש פה מישהו בפנים, אבא. איפה? הד שוט? הוא לא לבד, אני מחבר. אין זונה, הצילו אותו. פה? פה שניים, שניים, שניים. הם יצטרכו לצאת. תומר, תומר, הם יוצאים? בדאון. הם יוצאים אותו? מת. יש שוטים, יש שוטים. בדאון, בדאון. אחד הורדתי ארמור, אחד הורדתי ארמור. זהרו. זהרו, עזור. טוב, יש בצד, יש בצד שמאל, תומר. תומר, הוא לא שומע אותי, אני לא שומע אותו. אני שומע, אני שומע. מת, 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 מת. טימוי. רבו, היה לי. שומע, שומע אותך, הוא לא מדבר. קיבל ארמור? איי, אני בלי... קיבל ארמור, בוא. זה ארום משמאל. שמאל. אין פה, אין פה, אין פה קל. 50 מטר. כן, אין? כן, יורה לסנייפ. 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 הורדת את כולם. הורדת את כולם. גם שסל, כוסה סל, חכה. יופי, סיימתי. יופי, יופי. יורים עלינו? תגיד לי מאיפה, תגיד לי מאיפה. עולה פה. יש פה מישהו קל. יש בעצים, בעצים, בעצים. נדיד, נדיד, סיימתי. הורדתי לנוק. סיימתי אחד פה גם. שמור עליי. שבור, שבור רק טירה. רק טירה, הוא מת. תראו מה? אני מתחיל, אני בחוץ. שיט, אייל. יאללה. כדור. הורדתי אחד. עוד אחד, יאללה, עוד שתיים, עוד שתיים. שיט. לא, אייל! שיט, אני לא מאמין. אייל, אייל, הוא משתעל. חכה. יאללה, אימא שלי! אימא שלי מקום מזרח! יש! איזה גדול! איזה גבר אתה, באימא שלי. כוכב, אייל. וואו. איזה כוכב אתה, אייל. באימא, אחי. זה משחק ראשון שלי בעדכון החדש שאתה לא רואה.